שלום רב לכם, אנחנו מארחים באולפן את דודי נעים, יושב ראש סניף ארגון הגג בראשון לציון. שלום לך מר דודי. שלום וברכה. מה שלומך? תודה, טוב להיות בחברתך. אתה יושב ראש סניף ארגון הגג בראשון, אחד הסניפים הפעילים במסגרת ארגון הגג. בעצם, שאתה יושב ראש ארגון הגג בראשון לציון, מה זה אומר? איזה פעילות יש לכם בראשון לציון? קודם כל תרשה לי, מה שאני ראיתי את הערב, תודה וכל אלה שמשתתפים ביחד איתך על כל מה שאתם עושים, כי מיותר לציין שמה שבתקשורת רואים זה לא כמו שמדברים או שומעים. מה שאנחנו עושים בראשון לציון, אולי כמה מילים לפני זה, אנחנו כ-30 שנה פעילים בראשון לציון. אתה היית נוכח שם פעמיים בנושאים שאנחנו עשינו. הארגון הוא לדעתי הוא פעיל, עמותה של 30 שנה כפי שאמרתי לך. אנחנו התרחבנו היום ואנחנו מאז שארגון הגג בארץ ישראל החליט לקיים ארגון אחת, אנחנו חלק אינטגרלי של ארגון הגג. אתם סניף בעצם, סניף. אבל אנחנו פועלים למעשה עצמאי. כמה יש יוצאי איראן בראשון לציון? לא בדוק, אבל כ-2,400 משפחות. משפחות יש בראשון לציון, כעולים, ותיקים ומכל המגזרים. אני רק רוצה לציין שזה ציבור די מכובד. לכם יש גם סניף של ארגון הנשים. לא הייתי אומר את זה סניף, אנחנו החלטנו... במסגרת ארגון הגג, אני מתכוון. במסגרת העמותה שלנו בראשון לציון, משתתפים נשים, כ-4 נשים הם חברי עמותה, ויש להם פעילות עצמאית שלהן, ואני מוכרח פה לציין, חייב לציין, שהפעילות של הנשים עולה פעם גם על הגברים בראשון לציון. טוב, תמיד הנשים יש להם כוח מיוחד, ויש להם רצון, והן עושות את זה, אין מה לדבר. מר דודי, הייתי דווקא רוצה להרחיב בנושא של עולים חדשים. אתם קולטים בראשון לציון עולים חדשים? אנחנו כארגון, כעמותה לא קולטים. לא, אני התכוונתי שבעיר ראשון לציון, אתם מקבלים עולים, מדריכים אותם, הם באים אליכם. איך מגיעים אליכם? איך הם יודעים על קיום שלכם? למעשה בראשון לציון אנחנו, בגלל השנות הוותק שאנחנו פועלים, אנחנו הכתובת. אנחנו מבחינה תקציבית, אנחנו לא יכולים לעשות, לעזור לעולים. אוקיי. אבל כהכוונה והדרכה, אנחנו הכתובת העיקרי והיחידי כמעט בראשון לציון. אם זה מאולפן, ואם זה הדרכה, ואם זה לקחת את העולים ולהסביר להם מה מגיע להם, לאן להפנות אותם, אנחנו הכתובת. מה הכתובת שלכם בעצם בראשון לציון? אנחנו כרגע קיבלנו, כידוע לך, מבנה מעיריית ראשון לציון, ברחוב אושיסקין 38. בראשון לציון. בראשון לציון, זה מבנה כ-120 מטר, זה מהווה גם משרד, גם מועדון, גם מקום לפעילות של כל הגוונים שבראשון לציון. לפני שאתה תסביר לנו על הפעילות של סניף ארגון הגג בראשון לציון, אנחנו נעשה אתנחתא מוסיקלית.
כאז ומבר עברו ומדי תו כאז ומבר דריו ומדי תו כאז בהשת רויו ומדי צ'קשנג וחוק וזיבו ומדי צ'קשנג וחוק וזיבו ומדי תו מסתה שבנה מפוקיס זה יסו תו מסתה עטרי אגוגיו ימאס תו מסתה יחוב תו דוניו יחיון ברוי חזרנו לכם גבירותיי ורבותיי ולהמשך הרעיון עם יושב ראש ארגון הגג בראשון לציון מעבר לפעילות הרגילה התכנסות להיות לבנות כחברה חברה של יוצאי איראן בראשון לציון איזה סוג של פעילויות יש בסניף של נשים? קודם כל רוצה לציין שלפני כשנה אנחנו הופתענו שבאו מספר נשים וביקשו להיות חלק מהמערכת. אמרנו בסדר, היו כבר הרבה ניסיונות לכל מיני קבוצות אחרות. אנחנו כעמותת ראשון לציון פשוט הופתענו לטובה. הפעילויות שלהן הן מעבר לציפיות שלי אפילו היו. הן פעם בשבוע או פעם בשבועיים, עושים כנסים כ-100 אנשים, מזמינים מרצים, אם זה רפואה, אם זה קוסמטיקה, אם זה ענייני נשים, אם זה טיפול בילדים. וכולי וכולי. כמה פעמים בשבוע זה הדבר הזה? פעם הדבר בשבוע? הזה פעם בשבוע ונושאים יש רצינים. יש ימים קבועים? בוודאי, יום שני. יום שני, באיזה שעה? ואנחנו מתחילים את זה, הם מתחילות למעשה את זה, אני נמצא בדרך כלל באותן האירועים, משעה שש זה נמשך,
עם תוכנית גם אומנותית קצרה ותוספות, עד שעה 8, משהו כזה. זה הפעילות הכללית שכל הנשים מופיעות באותו הערב. אנחנו נעשה אתנחתא מוסיקלית נוספת. מר דודי, אתם עם פעילות כזאת ענפה בסניף ארגון הגג בראשון לציון, מי עוזר לכם בכלל? קודם כל צריך לדעת איפה לגשת. יש בארץ מוסדות שאתה... אתם עמותה מסודרת, נכון? אנחנו עמותה מוכרת ורשומה עם מלכר. אנחנו, אני חושב, אחד מהעמותות שמבחינת הפרוצדורה של מדינת ישראל אנחנו מסודרים. אנחנו למדנו מעמותות אחרות לגשת למוסדות שיש להם תקציבים לנושאים האלה. לעיריות, כל העיריות, רשויות המוניציפליות, ישנם תקציבים שנקרא תמיכות. אנחנו פונים, מקבלים משם תמיכות. ארגון הגג מדי פעם ופעם, סכומים סמליים אנחנו מקבלים. מעבר לזה, האירועים הגדולים שאנחנו עושים, זה תורם קצת כסף. יש להם גם נדבנים בעיר שמדי פעם אנחנו מבקשים מהם לאירועים גדולים, והם מכניסים את היד לכיס ומשלמים. עד כאן תוכניתנו, גבירותיי ורבותיי, מקווים שנהנתם. שלום רב. פינה דגן עזיז, תאו ברנמוי, ינדה שומע רבי חודה מספרם. ברוי שומע, רוז היי חוש, שב היי חוש. ועומר שיר הרזי מכולם, חודה נגעדרי, המגיע שומע. Thank you.
kimseye aşık şudan İltihabe lahzı hane Hasrate feryat kerdane İsmi kesi basedame اسم تو هر اسمی که هست مثل غزل چه عاشقان است پر وسوسه مثل سفر مثل قربت صادقان اسمم و باور کن من فصل بارون برگم مطرود باغ و گل و شبنم درختم درخت خشکی تو دست تگرگم باور کن همیشه باور کن که من به عشق صادقم باور کن حرف منو باور کن که من همیشه عاشقم Thank you.
حالا دست من تنها شعر دستا تو میخونه حس خوبه با تو بودن تو رگای من میمونه خونه خالی خونه غمگین خونه سوت و تو هم بغز هنوز از من و ما عاشق‌تر ای تو از خاصیت عاطف پیغام آور همدم دور به من مثل تن من نزدیک صاحب قصه میلاد و هنوز و آخر ره کن ره کن دست تو پر پر شدن و میفهمه ره کن چشم تو ایثار من و با چه ترسی بی تو دور از چشم تو میزیستم من حریف جسمیم چشم تو هرگز نیستم رحم کن تو شب بی جنبشم بی حوصلگی پشت این پنجره خالی قابم نکنه دارم از فکر رسیدم تو بیا که باد ولگرد خرابم نکنه رحم کن رحم